ברשות מורי ורבותיי, ברשות כל החברים וכל הידידים, כל אחד לפי כבודו ומעלתו, אנחנו עדיין בעיצומם של ימים קשים מאוד לישראל, מצפים לישועת השם שבמהרה תצמח אדוני איש מלחמה, אדוני שמו, הוא יכה וישמיד ויאבד את כל אויבינו ושונאינו ומבקשי רעתנו מכת חרב והרג ואבדן תיפול עליהם ממטה ופחד בגדול זרעכה ידמוק האבן וכל חיילינו ישובו בריאים ושלמים עטורים בכתר ישועה ובעטרת ניצחון יחד עם כל השבויים וכל החטופים ופדויי אדוני ישובון ובאו ציון ברינה ושמחת עולם על ראשם אתם יודעים רבותינו אומרים במסכת מגילה בדף י"א שלמה המלך אומר במשלי, ברבות צדיקים ישמח העם, ובמשול רשע יאנח עם. אומרים חז"ל, ברבות צדיקים ישמח העם, זה מרדכי. ומרדכי יצא מלפני המלך, והעיר שושן צהלה ושמחה. במשול רשע יאנח עם, זה המן. והמלך והמן ישבו לשתות, והעיר שושן נעבורך. כשהצדיקים עולים לגדולה, ישמח העם. שחס ושלום להפך יענך עם, כל עמה נאנכים. המהר"ל בספר אור חדש מסביר מה עניינה של הדרשה הזו, מה הכוונה? ברבות צדיקים ישמח העם במשול רשע יענך עם, מה הכוונה של הדרשה הזו? חז"ל באים ליישב שאלה מאוד מרכזית, איך אפשר להבין, איך אפשר להסביר את המהפך בדעתו של אחשוורוש? הרי מתחילה אחשורוש היה בעצה אחת עם המן להשמיד, להרוג ולאבד את כל היהודים. חז"ל אומרים במגילה בדף י"ד, אחשורוש היה באותה דעה להשמיד את היהודים. אמר הלוואי שהמזימה הזו של המן תצא לפועל. במדרש חז"ל אומרים, אחשורוש שונא לישראל יותר מהמן. אם כן, איך שינה את דעתו כך לפתע פתאום, קצף על המן, נתמלה על המן חמא ותלה אותו על עץ? יחסי ייתכן, היהפוך כושי עורו ונמר בורותיו. מסבירים חז"ל, הכל תלוי בראשי העם. כאשר ראשי העם טובים, ראשי העם הגונים, כולם נמשכים אחריהם. אם ראשי העם לא טובים, גם כן, כולם נמשכים אחריהם. כל זמן שהשלטון היה מסור ביד המן, הוא היה בעל ההשפעה, גם אחשוורוש הלך אחריו. וילכו אחרי ההבל ויאבלו. אבל... כאשר השלטון עבר להיות מסור בידם של מרדכי ואסתר, אז אחשורוש נמשך אחריהם. בתחילה אחשורוש נמשך אחרי המן, אבל כשהשליטה הייתה ביד מרדכי ואסתר, חשברוש נמשך אחריהם. זה ברבות צדיקים משמח העם, במשול רשע יאנח עם. כך אומר הזוהר הקדוש. עיר ראשי העמה מתיקן, כולה העמה מתיקן. אם ראשי העם הם מתוקנים, כל העם הם מתוקנים. הקדוש ברוך הוא זכה אותנו. לראות בהרמת קרן ישראל ובהרמת קרן התורה. כמו שאתם יודעים, אנחנו כבר כמעט חמישה חודשים מאז תחילת המלחמה, ויש בימים הללו, בחודשים הללו, התעוררו הרבה מאוד שאלות, הרבה מאוד ספקות, גם מצד חיילים שנמצאים בחזית, גם מצד אזרחים שנמצאים בעורף, כל מיני שאלות, כל מיני ספקות. שצריכים לתת עליהם את הדעת. אנחנו נעסוק הערב בכמה שאלות שהתעוררו בעקבות המלחמה. בראש ובראשונה, שאלה מאוד מרכזית, שאנחנו מקבלים כמעט בכל סוף שבוע, ביום שישי האחרון ובזה שלפניו, כמעט בכל סוף שבוע, מתעוררת שאלה מחיילים שנמצאים בחזית, והם מקבלים מהמפקדים שלהם שחרור לקראת שבת. הם יכולים להשתחרר הביתה, אחרי חודשים שלא היו בבית, אחרי שבועות שלא היו בבית. מאפשרים להם לחזור הביתה, אבל בתנאי שהם למחרת בשבת חוזרים לחזית, חוזרים לבסיס. לא מדובר שהם צריכים לחזור בשביל דבר סתמי, אלא יש הכרח. חייבים לחזור בשבת, כי יש איזו פעילות מבצעית הכרחית, יש איזו משימה חשובה שכרוכה בפיקוח נפש. בשבת הם צריכים לחזור לחזית, אבל משחררים אותם לפני שבת, יום חמישי, יום שישי, בתנאי שבשבת ישובו לחזית. אז בשבת עצמה, ודאי שמותר להם לחזור. זה פיקוח נפש, יש מבצע הכרחי שהם חייבים לחזור בשבת. אבל מי אמר שמותר להם לצאת ביום שישי כשהם יודעים שיהיו מוכרחים לחזור בשבת? אולי נגיד לו, שבל תעשה עדיף. למה תצא ביום שישי כשאתה יודע שאתה חייב לחזור בשבת? אל תצא ביום שישי, תישאר בבסיס, וככה לא תצטרך לחלל את השבת. מי אמר שמותר לו? מי אמר שמותר לו לעשות כך? מי אמר שמותר לו לצאת ביום שישי, כשהוא יודע בוודאות שהוא צריך לחזור בשבת? מה אתם אומרים על השאלה הזו? <עוד רוצה <עוד לראות <עוד> את ההורים זה פיקוח נפש? <עוד> טוב, האמא בחרדות, זה נכון, <עוד> אבל, <עוד> אבל, אבל... אבל זה סיבה... זה סיבה לחלל את השבת? אני לא אומר שכבודו לא צודק, אני רק שואל, מה עושים במקרה כזה? טוב יותר טוב שלא יצא. שיתירו סופן משום תחילתם. הוא וילכם יותר טוב אם הוא יחזור לבית, הוא צריך להתרענן. זה גם נכון. זאת אומרת, יכול להיות שיגידו לו בסוף, אל תחזור בשבת. טוב, נניח שאומרים לו בוודאות יש הכרח לחזור בשבת, זו מציאות, מציאות ממשית. אומרים לו אתה חייב לחזור ללחימה בשבת. והוא יודע, לחזור ללחימה בשבת זה גם כן, זה הצלת נפשות. השאלה היא האם הוא יכול לצאת לפני השבת כשהוא יודע בוודאות שהוא יחזור בשבת. אולי נגיד לו אל תצא ולא תצטרך לחזור. עכשיו מותר. טוב, תראו רבותיי, יש לנו הלכה שמלמדים אותנו רבותינו במסכת שבת בדף י"ט. אדם לא ייכנס לספינה שהוא רוצה להפליג בה לימים ארוכים, כולל שבת, לא ייכנס לספינה בשלושה ימים שקודם השבת. הוא צריך להפליג. לא יעלה להפליג שלושה ימים הסמוכים לשבת, אלא רק בתחילת השבוע. ראשון, שני, שלישי, לא לאחר מכן. שלושה ימים האחרונים של השבוע לא יעלה לספינה להפליג. מה הסיבה לזה? יש לזה כמה טעמים, בדברי הראשונים. לדעת הריף והרמב״ם, הסיבה היא משום ביטול מצוות עונג שבת. לא בגלל שהוא יחלל את השבת. לחלל את השבת הוא מוכרח, זה יהיה פיקוח נפש, הוא נמצא בלב ים, מה יעשה שלא יחלל את השבת? אבל משום ביטול מצוות עונג שבת, הוא נמצא שלושה ימים ראשונים, קושי גדול מאוד בלב ים, יחוגו וינועו כשיכור וכל חוכמתם תתבלה. הוא יבטל עונג שבת. עונג שבת לדעת הרבה ראשונים היא מצווה מן התורה. לכן לא יישא בספינה שלושה ימים סמוך לשבת, אלא בשלושה ימים הראשונים של השבוע. כך כתבו הריף והרמב״ם. הרזה בעל המאור, רבנו זרחיה הלוי, כותב טעם אחר. לא בגלל עונג שבת, בגלל סיבה אחרת לגמרי. אדם שהוא עולה לספינה בשלושה ימים הסמוכים לשבת, אלה כבר ימים שקרובים לשבת. זה נראה כאילו הוא מתנה לחלל את השבת, זה נראה כאילו הוא מתכנן מראש לחלל את השבת, הרי בשבת לא יהיה ברירה, הוא יהיה חייב לחלל את השבת, הוא לא יכול להישאר בלב ים, אז זה נראה כאילו הוא מתנה מראש לחלל את השבת. לכן אמרו, אל תעלה בשלושה הימים האחרונים של השבוע, רק בשלושה הימים הראשונים, שזה עוד לא קשור לשבת, אז תעלה, ובשבת זה פיקוח נפש, מותר לך, אבל שלושה ימים שסמוכים לשבת, זה נראה כאילו הוא מתכנן מראש לחלל את השבת וכן לא יעשה. אלו הטעמים רבותיי שכתובים בדברי הראשונים. איך אנחנו פוסקים להלכה? כותב הריבה שני הטעמים נכונים להלכה. פוסק מרן השולחן ערוך בסימן רשמ"ח סעיף ב' אדם שצריך להפליג בספינה לא ייכנס לספינה בשלושה ימים שסמוכים לשבת. למה? שלא יבטל מצוות עונג שבת. משום ביטול מצוות עונג שבת לא ייכנס לספינה. אבל גם פוסק השולחן ערוך שם, בסימן ראש מ"ח, סעיף ד', מי שהולך בשיירה, יוצא בשיירה, והוא יודע שיצטרך לחלל את השבת, לא ילך בשלושה ימים הסמוכים לשבת, כי זה נראה שהוא מתנה לחלל את השבת. אז שהוא יוצא בשיירה, לא ילך בימים שסמוכים לשבת, ילך בימים הראשונים של השבוע. שני הטעמים נכונים. גם ביטול עונג שבת, זה לבדו סיבה לאסור, וגם... עצם זה שהוא הולך קרוב לשבת, הוא מתנה לחלל את השבת, לכן לא ילך בסוף הש... של השבוע, ראשון, שני, שלישי, ואז אם הוא נאלץ לחלל את השבת, טוב, אין ברירה, אין עצה ואין תבונה. טעו במדבר בישמעון דה, הרי איך יום מושב לא מצאו? הוא יודע בוודאות שהוא צריך להיות שם בשבת. הוא יוצא בשיירה, מדובר שהוא בשבת יהיה בליבו של המדבר. יהיה במקום סכנה, אין לו ברירה אחרת. מתי הוא יכול לצאת? יצא בשיירה בימים הראשונים של השבוע. לא בשלושת הימים האחרונים של השבוע. זה הלכה שהיא נוגעת גם לספינות של היום. אין הפרש בין הספינות של היום, תודה רבה, לספינות של אז. אבל שימו לב רבותיי, יש עוד היתר. אבל כדי להבין את המסקנת ההלכה של המלחמה, צריכים <ש> לדעת גם את הבסיס של ההלכה. אני לא אומר רק מותר, אסור, מי אמר שמותר, מי אמר שאסור. כדי לדעת את מסקנת ההלכה צריך גם ללמוד את הדרך כדי להבין איך הגענו למסקנה הזו. <מסק> בוודאות, אנחנו מדברים במצב שהוא בעיצומה של השבת יהיה נתון במקום סכנה, זה ודאי. עכשיו תראו רבותיי, יש עוד דין שמופיע בגמרא, שם בשבת בדף י"ט, אומרת הגמרא, במקום מצווה אדם שיוצא לדרך לצורך מצווה, יוצא לשיירה, יוצא לספינה, במקום מצווה, מותר לו לצאת לדרך גם בשלושה ימים שסמוכים לשבת. חכמים לא גזרו כשהאדם יוצא לצורך מצווה, אבל פי שהוא יודע בוודאות, יגיע השבת, הוא יצטרך לחלל את השבת. בכל זאת, במקום מצווה לא גזרו חכמים. הוא יודע, יגיע השבת, הוא חייב לחלל את השבת. אבל זה מקום מצווה. מותר לצאת לדרך לצורך מצווה אפילו בשלושה ימים שסמוכים לשבת. מה נקרא מקום מצווה? מה נקרא צורך מצווה? דעת מראה לשולחן ערוך, צריך להיות מצווה ממש. כמו לעלות לארץ ישראל. יוצא בשיירה, יוצא בספינה כדי לעלות לארץ ישראל, זו מצווה ממש. אבל כותב הרמ"א, מצווה לא צריך להיות מצווה משמעותית. אפילו אדם שרוצה לצאת לסחורה, רוצה לעשות עסקים, לעשות ביזנס, גם כן זה נקרא צורך מצווה. אדם רוצה ללכת לראות את החבר שלו, שנמצא במרחקים, ראיתי פניך כראות פני אלוהים ותרצני, זה גם נקרא צורך מצווה. כותב הרמ"א, אין למחות ביד המקלים. מה זה לא צורך מצווה? מי שהולך לטיול, רוצה ללכת לשוט בארץ ולתורבה, טוב, זה לא צורך מצווה. אבל אם יש צורך ממשי של מצווה, אפילו אם לא מצווה גדולה כל כך, מותר לצאת. כותב הרמ"א אפילו לפרנסה, כן? כותב הרמ"א, מי שעושה כך, אי אפשר למחות בידו, יש לו על מה שיסמוך. אז הרבה אחרונים באמת כתבו להקל ככה, כמו הרמ"א. יש אחרונים שהחמירו, המגן אברהם למשל לא מסכים לזה. כותב המגן אברהם, צריך להיות צורך מצווה ממש, כמו לעלות לארץ ישראל. כך כותב גם המשנה ברורה שם, בסימן לשמ"ח, סעיף קטן ל"ה. אבל בנידון שלנו, רבותיי, בא החייל הזה ונפשו בשאלתו. הוא מקבל שחרור לפני השבת, והוא יודע שהוא יצטרך לחזור בעיצומה של השבת. מותר לו? עצם היציאה, אסור בשום אופן, כבודו אומר, אבל על פי כל מה שלמדנו, אז למה בשום אופן לא? בוודאי שזו מצווה. עצם היציאה בשבת, עצם היציאה בשבת, שהוא לפני השבת מגיע להורים שלו, מגיע לאשתו, לילדים שלו, כדי להתרענן, כדי להחליף כוחות, כדי לשאוב תועלת מבני המשפחה. זה ודאי משמעותי מאוד לחייל שנמצא בחזית. בטח. רגע, כבודו לא שמע מה שאמרתי עד עכשיו. היות ולצורך מצווה... מותר לצאת, מותר לאדם להכניס את עצמו למצב שהוא ייאלץ לחלל את השבת כאשר הוא יוצא לצורך מצווה, אם כן גם בנידון הזה, כאשר הוא יוצא בשביל להתרענן, בשביל להחליף כוחות, בשביל לפגוש את המשפחה שלו, לפגוש את אשתו, לפגוש את ההורים, את הילדים, בטח שיעשה שם קידוש, יקיים איתם מצוות עונג שבת. כותב הגאון רב שלמה זלמן, לא ירבך, לא נוכל למחות במקלים, לא נוכל למחות בחייל כזה שהוא מקל לצאת לדרך לפני השבת אפילו שהוא יודע בוודאות שיצטרך לחזור לחזית בשבת כי זה נקרא צורך מצווה, זה משמעותי כמובן, אה? הנחמה היא ודאי מצווה הדיון לא היה האם מותר לו לחזור בשבת עצמה ודאי מותר לו לחזור הדיון היה האם אנחנו ניתן לו לצאת כשהוא יודע בוודאות שהוא צריך לחזור מי אמר שהוא יכול לצאת? אולי שיישאר בבסיס שב ואל תעשה, עדיף למה להכניס את עצמו למצב שהוא יצטרך בוודאות לחלל את השבת? על זה אנחנו אומרים, כאשר היציאה שלו היא לצורך מצווה, אפילו שהוא יודע שהוא ייאלץ לחלל את השבת משום פיקוח נפש, מצד הדין יש מקום להתיר. כמובן שזה צריך שיקול דעת, זה צריך שיקול דעת, שהיציאה לבית היא צורך מצווה, ושהחזרה לבסיס היא גם כן צורך מצווה, לא כל הגעה לבסיס היא הכרחית. אלא יש הכרח מאמץ המלחמתי, יש הכרח ממשי. אם יכול לחזור על ידי נהגוי, יותר טוב שיחזור על ידי נהגוי. אבל מצד הדין, אין למחות ביד מי שמקל בזה לחזור הביתה לשבת, אפילו כשהוא יודע בוודאות שהוא יצטרך לחזור בשבת לבסיס. בשבת. אנחנו מדברים שהוא רוצה לצאת בשבת עצמה. לצאת בשבת עצמה, לזה אין שום הכרח, לזה אין שום צורך, זה אי אפשר לומר. אבל לצאת לפני השבת, אפילו שהוא יודע בוודאות שיצטרך לחזור בשבת, מי שעושה כן, אי אפשר למחות בידו. אז אם כן נגיד לו לחזור גם בימות החול, למה הוא צריך לחזור דווקא בשבת? זה לא מצוי כל כך, לא מצוי כל כך, לא מצוי שמשחררים בשבת. גם ל... גם לצבא יש, יש הרבנות, יש, יש נוהל, לא מצוי. ביום שישי, אז אמרנו, ישתחרר לחיים טובים ולשלום, ואם הוא נאלץ לחזור בשבת, ויש הכרח ממשי לחזור בשבת מצד פיקוח נפש, מי שעושה כן, יש לו על מה שיסמוך. הוא לא חייב להישאר בבסיס ביום שישי, לא לבוא הביתה, לא לבוא למשפחה, לא לבוא לילדים, בגלל שיאלצו אותו לחזור בשבת משום פיקוח נפש. זה ודאי. זה ודאי, הוא יגיע לפני שבת. אין היתר לחלל שבת כדי להגיע לבית. ההיתר הוא רק כשיש פיקוח נפש. לחזור מהבית לחזית. כשיש פיקוח נפש, זה מותר. זה רבותיי דיון אחד שעומד על הפרק, כן. זה דומה. זה ממש דומה. אז בעניין הזה, קודם כל הגאון רב שלמה זלמן נוירבך כותב, אותו הדבר. מי שצריך לקבוע איזשהו ניתוח, שהוא לא ניתוח דחוף, לא ניתוח חירום, הקביעה של הניתוח היא בידו. מתי יקבע את הניתוח? לא יקבע אותו בשלושה הימים האחרונים של השבוע, כי זה יבטל אותו עם מצוות עונג שבת. יקבע את הניתוח בימים הראשונים של השבוע. זה כשזה בידו. כשזה בידו, הוא יכול לקבוע בתחילת השבוע, יקבע בתחילת השבוע, כדי שלא יבוא לידי ביטול מצוות עונג שבת. זה כשזה נמצא בידו, הוא יכול לקבוע. כאן זה לא בידו של החייל, המפקדים הם מחליטים מתי ישתחרר. הם מחליטים אבל מתי ישתחרר. אבל... אבל כן, ברור שהוא יכול לא לצאת. אבל אם היציאה שלו היא צורך מצווה, ואין לו זמן אחר לצאת, עכשיו אומרים לו לא תצא. אם הוא לא יוצא עכשיו, הוא כבר לא יצא. אולי עוד שבוע, אולי עוד שבועיים. זה לא בידו. כן, זה לא דומה לקביעה של ניתוח. זה גם לא דומה למילה אפילו. מילה שלא בזמנה, מאותה הסיבה. כותבים האחרונים לא מלאים, לא ביום חמישי ולא ביום שישי, אבל כאן זה דבר שהוא לא בידו, זה לא בידו, משחררים אותו ביום, ש... ביום שישי, על דעת שיחזור בשבת. על זה אמר רב שלמה זלמן לא ירבך, מי שיקל בזה יש לו על מה שיסמוך. זה רבותיי, דיון אחד, וזו באמת שאלה משמעותית שעלתה עמדה על הפרק. יש עוד שאלה, שאלה מעניינת מאוד, שהאמת שכששמעתי אותה בפעם הראשונה, הופתעתי מאוד. כמה חיילים שנמצאים באיזושהי יחידה, באיזשהו גדוד, שלחו לשאול את המזכיר של מרן, את הרב אמיר קריספל. שאלה מפתיעה מאוד, אתם יודעים, יש חיזוק גדול בקרב הציבור באופן כללי, וגם בקרב החיילים, בשבירת מצוות, בציצית, בהנחת תפילין, זו ודאי זכות שהיא מגן וצנעה בעדינו. וראו כל עמי הארץ כי שם אדוני נקרא עליך ויראו ממך. תשמעו דבר מעניין, שכותב הראש, חז"ל אומרים במסורת מלאכות בדף ל"ו מי האיש הירא על הלבב ילך וישוב לביתו זה ירא מהעבירות שבידו הוא לא יוצא למלחמה איזה עבירות? אפילו סך בין תפילין של יד לתפילין של ראש מי שמדבר בין תפילין של יד לתפילין של ראש ילך וישוב לביתו חוזר מאורחי המלחמה למה זה חמור כל כך? הוא מדבר בין תפילין של יד לתפילין של ראש הוא לא יכול לצאת להילחם? מסביר הראש התפילין יש בהם זכות גדולה כדי להינצל מהמלחמה. כאשר מדקדקים ונזהרים במצוות תפילין, מתקיים בהם וטרף זרוע אף קודקוד. משה רבנו מברך בפרשת וזאת הברכה את שבט גד. גד גיבור כמו אריה. וטרף זרוע אף קודקוד, מסביר רש"י. כאשר בני גד היו מכים את האויבים, היו מכים אותם בצורה שכולם מזהים. אלה הכו אותם בני גד, היו נותנים בהם סימנים. מה היו עושים? כורתים את הראש שלהם עם הזרוע שלהם בבת אחת. טרף זרוע אף קודקוד. כך כותב הראש על ידי התפילין שבזרוע ובקודקוד, תפילין שביד ובראש, מתקיים בהם וטרף זרוע אף קודקוד. מנצחים במלחמה. אם כן, זה שהוא מדבר בין תפילין שלה לתפילין של ראש, הוא כביכול מזלזל בזה. הוא מראה שלא אכפת לו מקדושת התפילין, ילך וישוב לביתו, לא יצא למלחמה. עד כדי כך. ועכשיו, יש בתוך היחידה הזו של החיילים, יש גם חייל אחד, לא יהודי. חייל דרוזי או אחר, לא יהודי. והוא פונה לחבר שלו היהודי, רואה שהוא מניח תפילין, אומר לו, למה אני גרה? למה רק אתה מניח תפילין לשמירה, להגנה? גם אני רוצה להניח תפילין. תן לי להניח תפילין. האם אפשר לתת לגוי החייל נלחם כתף אל כתף, מוסר נפש למען עם ישראל? מותר לאפשר לו להניח תפילין, או שלא מניחים תפילין לגוי? מה אומרים החכמים יודעי העיתים על השאלה הזו? לתת לגוי להניח תפילין. אפילו למחייל לשבת לא? טוב, זה לא מקובל. יבוא מחייל לשבת יבקש ממך להניח תפילין, תיתן לו. טוב, אנחנו, אין לנו עסק בנסתרות, מדברים מצד הדין. כבודו אומר, לא כדאי לתת לו. מה אומרים החכמים? לתת לגוי, החייל, חייל דרוזי, רוצה להניח תפילין, ניתן לו להניח תפילין. אותו הדבר? כן, אבל גם זה לא מצד ההלכה. כן, גם זה לא, כבודו, אומר, זה אות של בני ישראל, אז לא ניתן את זה, לא כל הרוצה ליטול את השם יבוא וייטול. טוב, זה כמו שבת? מה? אומר פה הצדיק, אם לא תיתן לו, הוא ישמור טינה, אולי יש בזה איבה, לא תיתן לו להניח תפילין, יגיד מה, למלחמה אני טוב, אבל לתפילין אני לא טוב? צודק, זו טענה חשובה. <חשוב> לתת לו. <חשוב> גם סברה חשובה מאוד, הוא ירגיש יותר שמירה, יותר הגנה, יש בזה הצלה של ישראל, זה גם סברה מעניינת, נכון. <חשוב> נכון, נכון. תראו רבותיי, כל הסברות נכונות. הרמב״ם כותב בפרק י' מהלכות מלכים: גוי שעוסק בתורה חייב מיתה. גוי ששבת, גוי ששומר שבת חייב מיתה. אבל גוי בן נוח שרוצה לקיים שאר מצוות, רוצה לקיים מצוות אחרות, כותב הרמב״ם לא מונעים ממנו לקיים את המצווה כהלכתה. הוא רוצה לקיים איזה מצוות, כן, לקבל שכר, לא מונעים ממנו את המצוות. יותר מזה, כותב הרמב״ם, כותב בפירוש המשניות למסכת תרומות. אפילו שהגוי לא מצווה, אם הוא יעשה איזה מצוות, יש לו שכר טוב מאת הקדוש ברוך הוא. תכף נדבר על מזוזה. יש לו שכר טוב מאת הקדוש ברוך הוא, עד כדי כך. כי לא יידח ממנו נידח. הקדוש ברוך הוא לא מקפח שכר של אף בריאה. אז מותר לתת לו לקיים מצוות, חוץ משמירת שבת ולימוד תורה. לכאורה, יהיה אפשר לתת לו גם להניח תפילין, אין בזה מניע. אבל, כותב הרדבז, בפירוש שלו על הרמב״ם, כותב, אז תכף נדבר. כותב הרדבז, בפירוש שלו על הרמב״ם, אם זה מצוות שצריך לעשות אותן בקדושה, כמו תפילין, כמו ספר תורה, כמו מזוזה, אני חוכך בדעתי שלא לתת לגוי לעשות אותן. הוא לא אומר את זה בהחלטיות, אבל הוא אומר, מצוות שצריך קדושה, איך תיתן את זה לגוי? הוא רחוק מהקדושה, לא קרב זה לזה כל הלילה. אז אל תיתן לו לעשות מצווה שהיא תלויה בקדושה, בטהרה. הוא לא אומר שזה אסור לגמרי, אבל הוא חוכך בדעתו שאולי זה אסור. תפילין, ודאי צריך לנהוג בהם קדושה. תפילין צריך גוף נקי, ככה שולחן ערוך פוסק, בסימן ל"ז סעיף ב'. צריך להיזהר ממחשבות זרות, מהרהורים רעים. זה גם כן שולחן ערוך, בסימן ל"ח סעיף ד'. אז לכן, לכאורה, אם אנחנו נבוא לגוי ונגיד לו, תשמע חביבי, תפילין צריך להניח אותם בגוף נקי, צריך להניח אותם במחשבה מרוכזת, לא לחשוב בהם מחשבות פסולות, אולי באמת יהיה מותר לתת לו להניח תפילין באופן שכזה. חז"ל אומרים בירושלמי על מסכת פאה, רבי יהודה הנשיא שלח <אח> לארטבן מלך פרס שלח לו מזוזה. ארטבן מלך פרס הביא לו איזושהי אבן טובה. אמר לו תביא לי חפץ יקר חשוב כמו האבן הזאת. הביא לו מזוזה. אמר לו ארטבן אני הבאתי לך אבן שאין כדוגמתה בכל העולם. אתה מביא לי את הקלף הזה? שלח לו רבי יהודה הנשיא. כל חפצי וחפציך לא ישבו לה למזוזה הזו. ומעבר לזה אתה הבאת לי דבר שאני צריך לשמור עליו יומם ולילה, לא יכול לישון, ותדעת שדתי בעיניי, צריך לשמור על האבן הזו שלא יגנבו אותה, שלא תאבד. בלילה ההוא נדדה שנת המלך. אני הבאתי לך דבר שאתה ישן והוא ער לך. אתה ישן והוא שומר עליך. בהתהלכך תנחה אותך, בשוכבך תשמור עליך, ועקיצו אותה היא תשיחך. כי בי ירבו ימיך ויוסיפו לך שנות חיים. כך אמר לו, אם כן רבי יהודה הנשיא שלח לארטיבן המלך שלח לו מזוזה, כותב היעבץ, כותב מכאן נלמד, מביא את זה מרן זכר צדיק לברכה, שאם הגוי יודע לשמור על המזוזה בכבוד, בקדושה, מותר לתת לו מזוזה, זה לא אסור, אם כן גם בנידון שלנו, אם הגוי הזה ישמור על התפילין בקדושה, במחשבה טהורה, לכאורה לא אסור לתת לו, לא אסור לתת לו, מצד שני באמת התפילין זה אות בינינו ובין הקדוש ברוך הוא כמו שאמרנו, לא כל הרוצה ליטול את השם יבוא וייטול. ומי אמר שהוא באמת מסוגל לשמור עליהם במחשבה טהורה, במחשבה נקייה? לכן, בדרך כלל נמנעים מזה. כמו שאמרתם, בדרך כלל לא נותנים לגוי להניח תפילין. יש חב"ד שמניחים תפילין ברחובות, יבוא גוי, יגיד, תביאו לי להניח תפילין. יגידו לו, זה לא בשבילך תפילין. תיתן צדקה ותסתפק בזה. לא צריך להניח תפילין. בדרך כלל מתחמקים ממנו. אבל במקרה הזה, במקרה החריג הזה, יש גוי שהוא נלחם ומוסר את נפשו למען עם ישראל והוא מבקש שותפות, הוא גם מבקש, אומר למה אני גרה? אני גם רוצה להניח תפילין באופן שכזה אם לא תיתן לו יש בזה פגיעה גדולה, יש בזה חשש איבה במקום כזה ודאי מותר הרי מה כותב בהלכות תפילין ביורי דעה בסימן צדיקה א' סעיף ב' כותב לא נותנים לגוי שמבקש מזוזה, לא נותנים לו מזוזה לשים בפתח הבית אבל אם יש חשש איבה מותר לתת לו אם יש חשש איבה, מותר לתת לו מזוזה. גם בנידון שלנו, אם לא ייתן לו להניח תפילין, יש בזה פגיעה גדולה מאוד. כמו שאמרנו, הוא יגיד, להילחם אני טוב, אבל לתת לי להניח תפילין זה לא טוב? לכן, לפחות באקראי, לא בדרך קבע, לפחות באקראי, אין איסור מצד הדין לתת לגוי הזה להניח תפילין. והוא יקבל בזה שכר טוב מאת השם, כי לא יידח ומנו נידח. כן, כבודו. כן, אז הוא גוי. כן. זה לא, זה לא יותר קל, כי הוא גוי. אבל כמו שאמרנו, מצד הדין, אם הוא מבקש להניח תפילין באקראי, לא באופן קבוע, טוב, אין איסור לתת לו. אין איסור. אבל אם אפשר להימנע מזה, אם אפשר להשתמט מזה, יותר טוב. כי כמו שאמרנו, מצוות שצריך בשבילם קדושה, צריך טהרת המחשבה, יותר טוב להימנע. לא להניח לגוי לעשות אותם. כשאנחנו מדברים על גוי... ועל חיילים לא יהודים, אז אתם ודאי יודעים את מה שכתב מרן זכר צדיק לברכה בנוגע לאמירת השכבה על חייל דרוזי או חייל לא יהודי שנפל על משמרת ביטחון ישראל. אפשר לומר השכבה בבית הכנסת לעילוי נשמתו, גם במלחמה הזו כמה חיילים לא יהודים נפלו בקרבות. אפשר לומר בבית הכנסת השכבה לעילוי נשמתם אפשר להתפלל עליהם? בא חייל לא יהודי, אומר תתפלל עליו שהוא יחזור לחיים טובים ולשלום. מותר להתפלל עליו? אתם יודעים, זה באמת התשובה של מרן, אתם יודעים שהרמב״ם כותב לגבי רפואת גוי, לרפות גוי, כותב הרמב״ם, זה שולחן ערוך, בעורי דעה בסימן קנ"ח סעיף א', אסור לרפות גוי שהוא עובד עבודה זרה. אסור לרפות אותו, אפילו בשכר. גוי שעובד עבודה זרה, אסור לרפות אותו, אלא אם כן יש חשש איבה. יש חשש איבה שהוא ישנא את ישראל, מי יודע מה ייגרם, זה אחרת. אבל אם אין חשש איבה, אסור לרפות גוי שהוא עובד עבודה זרה. אז אם מדובר בגוי כזה שלא עובד עבודה זרה, לא עובד עבודה זרה, אין איסור לרפות אותו. מותר לרפות אותו, מותר גם להתפלל עליו. הנה הרמב״ם, היה רופא של המלך במצרים, והיה רופא של הגויים במצרים, איך עשה את זה? כי המוסלמים, הישמעאלים, הם לא עובדי עבודה זרה. הם גם מאמינים באל אחד. אז מותר לרפות אותם, אין בזה איסור. כל ההקפדה היא רק בנוצרי. שהוא עובד עבודה זרה, אז אסור לרפות אותו, אלא אם כן יש חשש איבה. גם בנוצרי, תכף נדבר על זה, גם בנוצרי, כותב מרן זכר צדיק לברכה, אם זה נוצרי כזה שהוא משתף שם שמיים עם דבר אחר, כלומר, הוא מאמין בקדוש ברוך הוא, אבל מאמין כאילו חס ושלום יש עוד כוחות, זה נקרא שיתוף. כותבים התוספות בסנהדרין בדף ס"ג, בני נוח לא הוזרו על השיתוף. בני נוח אסור להם לעבוד עבודה זרה, אבל לא הוזרו על השיתוף. כותב את זה הרמ"א ביורי דעה בסימן קנ"ו. יהיה מותר לרפות גוי כזה שעובד בשיתוף, עובד עבודה זרה, אבל גם מאמין בקדוש ברוך הוא. לפי זה, גם אם יש נוצרי שעובד עבודה זרה, אבל זה בשיתוף, אין איסור לרפות אותו. אין איסור. אבל על כל פנים, כותב מרן, להתפלל עליו, זה ודאי מותר. להתפלל עליו, התפילה היא בידו של הקדוש ברוך הוא. בידו נפש כל חי. והוא הטוב בעיניו יעשה. אם הקדוש ברוך הוא רוצה לרפות אותו, ירפא אותו. אם לא רוצה לקבל את התפילה, לא תתקבל התפילה. להתפלל לקדוש ברוך הוא לרפואת גוי, זה ודאי מותר. גם אם נגיד שאסור לרפות אותו, אבל להתפלל עליו מותר, כי זה מסור בידו של הקדוש ברוך הוא. בפרט אם הגוי הזה עשה טובה לישראל. זה יכול להיות טובה פרטית או טובה כללית, ודאי שאפשר להתפלל עליו. לכן מרן זכר צדיק לברכה כותב, בספר חזון עובדיה על הלכות אבלות חלק א', מרן כותב, גר שנתגייר, גר שנתגייר, וההורים שלו הלכו לעולמם. יכול לומר קדיש בבית הכנסת לעילוי נשמתם. אף על פי שגר שנתגייר, אין לו כבר שום קשר עם ההורים שלו. גר שנתגייר כקטן שנולד דמי, הוא לא מתייחס להורים שלו, אין לו שום שייכות איתם. אבל הם הביאו אותו לחיי העולם הזה, וזה גרם שהוא יזכה להיכנס תחת כנפי השכינה, על ידם הוא זוכה לחיי העולם הבא. מותר לומר בבית הכנסת, קדיש לעילוי נשמתו של הגוי. זה מותר. זה גם קשור לימי הפורים. אנחנו רואים בפורים, אחרי קריאת המגילה, וגם חרבונה זכור לטוב. מה הסיבה שאומרים וגם חרבונה זכור לטוב? כי חרבונה מסריסי המלך היה זה שקטריג על המן. קטריג על המן מותר להגיד גם חרבונה זכור לטוב. מכאן אומר ספר חסידים, אם יש מישהו שעשה לך טובה, אפילו גוי שעשה לך טובה, שאתה מזכיר את השם שלו, תאמר עליו זכור לטוב. אפילו גוי שעשה טובה, צריך להשיב לו טובה תחת טובה. הקדוש ברוך הוא לא מקפח שכר של אף בריאה מהסיבה הזו חייל לא יהודי שבא מבקש שיתפללו עליו ודאי אפשר להתפעל עליו הוא מוסר את נפשו למען ישראל ודאי יש מצווה להתפלל עליו ואם חס ושלום הוא נפל בקרבות אומרים השכבה בבית הכנסת לעילוי נשמתו של חייל לא יהודי אומרים השכבה בבית הכנסת לעילוי נשמתו זו תשובה של מרן גם ביביע הומה חלק י' גם בחזון עובדיה הלכות אבלות חלק ג' היה מקרה לא תקום פעמיים צרה בבית הכנסת בשכונת הר נוף, נפל שם שוטר דרוזי והיה פיגוע בבני ברק כן. לפני שנה או שנתיים, גם כן נפל שם שוטר לא יהודי. אומרים השכבה בבית הכנסת לעילוי נשמתם. אפשר נכון. לומר, כן, עושים כל מה שצריך לעשות לכבודו, לעילוי נשמתו. נכון. כן, אפילו אם רוצים לומר פעם קדיש לנשמתו, זה לא אסור. זה נכון. לא אסור. נכון. מה? נכון. אמרתי היום נוצרי אין ממש עובד עבודה זרה ו ואם זה בשיתוף, אם זה בשיתוף אז אין שום איסור בזה אבל תפילה היא בלאו הכי מותרת תפילה שהקדוש ברוך הוא יקל בדינו זה בלאו הכי מותר מה? אני לא יודע איך להגדיר את זה אין לי עסק איך להגדיר את זה אבל הוא ודאי שהוא מקבל את שכרו ואת הקדוש ברוך הוא אין ספק בזה בכלל ודאי שהוא עולה במעלות רמות ונישאות, שהוא מסר את נפשו כדי להגן על עם ישראל. אתם יודעים, לפני קצת יותר מ-12 שנה, היה נשיא מצרים, חוסני מובארק, היה בשלטון שלו במצרים, והדיחו אותו מהשלטון. שמו אותו בבית האסורים. זה היה תדהמה גדולה, כי הוא שלט במצרים למעלה מ-30 שנה, ושמו אותו בכלא. וגם המצב הבריאותי שלו היה רופף מאוד. באותו מוצאי שבת, מרן זכר צדיק לברכה, בשיעור שלו במוצאי שבת, אמר רבותיי, אני מתפלל למענו של חוסלי מובארק, שהקדוש ברוך הוא יציל אותו מיד כל אויביו ושונאיו ומבקשי רעתו, וישלח לו רפואה שלמה, כי יש לי הכרת הטוב כלפיו. מרן זכר צדיק לברכה כיהן במצרים שלוש שנים בסך הכל. ירד למצרים בסוף שנת תשין, בתחילת שנת תש"ז, חזר בשנת תש"י, כבר חזר לארץ. שלוש שנים היה במצרים, אבל הוא שוב חזר למצרים, חזר לקהיר בשנת תשמ"ח, אחרי שהוא כיהן כרב ראשי לישראל, חזר למצרים כדי לפגוש את הנשיא מובארק. ובפגישה הזו הוא ביקש ממובארק כמה דברים, וכל דבר שהוא ביקש, מעיניה לא בראשו. לא נפל דבר מכל אשר דיבר. הדבר המפורסם שמרן ביקש ממנו, שלא לסלול כביש על בית העלמין היהודי בקהיר. בית העלמין היהודי היה שמו אלבסטין, קבורים שם כמה גדולי עולם, ביניהם רבי חיים קפוסי בעל הנס ועוד גדולים אחרים קבורים שם. ורצו לסלול כביש על בית העלמין הזה. ומרן ביקש את הנשיא, תחפשו תוואי אחר, אל תסללו שם כביש. והסכים, הצילו את בית הקברות. אמר מרן, היו עוד כמה דברים סודיים שאני לא יכול לומר לכם אותם, שהוא שמע בקולנו. מה הדברים הסודיים? מרן לא אמר אותם, אבל אני אומר לכם אותם. דבר ראשון, ביקש ממנו לאפשר למשלחת של יהודים כאן מהארץ לבוא לחפש את הנעדרים של מלחמת יום כיפור. שיאפשר שיבואו קבוצה של חוקרים שיתחקו אחרי הנעדרים, ומובארק הסכים. הדבר המשמעותי שמרן ביקש ממנו, וזה ממש לא מפורסם, היה בזמנו יהודי אחד בשם יוסף טחן מאשדוד. הייתי היום בשיעור באשדוד וסיפרתי את זה, וחלק היו שם וזכרו את זה. יוסף טחן הזה, תפסו אותו בגבול של מצרים, שהוא ניסה להבריח סמים. אנחנו נקרא פרשת השבוע, קח לך סמים נטף. ובמצרים, מי שהוא, תופסים אותו, מנסה להבריח סמים, אחת דתו להמית. גזרו עליו להוציא אותו לעורג. הוא חיכה לביצוע גזר הדין שלו. ומרן בא לנשיא לבוא אל המלך, להתחנן לו, מבקש אותו, תחוס עליו, תחון, תחון אותו, את התחן הזה, תחון אותו. אל תוציא את הגזר דין שלו לפועל. אמר לו הנשיא, אמר לו אבל יחד איתו גם תפסנו כמה ערבים שמבריחים סמים ואותם אנחנו מוציאים להורג אז מה יגידו? שהדם של אלה סמוק יותר מאלה? אבל אמר לו מרן אנחנו נשתוק, לא נדבר על זה כבוד השם אסתר דבר לא נספר, לא נפרסם אתה אל תוציא לפועל את גזר הדין הוא הסכים זה דבר חריג מאוד, הוא הסכים והוא נשאר שם בכלא ולא הוציאו אותו להורג משך כמה שנים עד שהוא עומד שם היה סובל מסוכרת ומת שם בכלא, הביאו אותו לקבורה כאן בארץ, באשדוד. ועד היום הרבה מהחוקרים שכותבים בכל מיני מקומות לא יודעים למה נשיא מוצרים לא הוציא להורג את היהודי הזה. אבל זה היה בעקבות הבקשה המפורשת של מרן זכר צדיק לברכה. מרן עד סוף ימיו לא סיפר את זה לאיש. רק אחרי פטירתו גיליתי את זה ביומנים שלו. ביומנים שלו שהוא כתב כל הפגישה שהייתה עם מלך מצרים מרן כתב כל הדברים האלה. לכן, כשהוא נקלע לצרה, נשיא מצרים, מרן התפלל עליו. ליד כל העולם, השיעור של מרן במוצאי שבת היה קבל עם ועולם. התפלל עליו. שהקדוש ברוך הוא יציל אותו מיד אויביו ומבקשי רעתו, וישלח לו רפואה שלמה. ותראו רבותיי, התפילה של מרן עשתה פירות ופרי פירות. באורח פלא, אחרי תקופה שחררו את מובארק מהכלא, והוא חי עוד כמה שנים, עד שנפטר לא מזמן. התפילה של מרן התקיימה ונתקדש שם שמיים ברבים כי כמו שאמרנו הכרת הטוב היא לא רק לגוי לא רק ליהודי הכרת הטוב היא גם לגוי הקדוש ברוך הוא לא מקפח שכר של אף בריאה. זה במה שנוגע לעניין הזה תראו רבותיי בדקות שנשארו רוצה לומר דבר אחד על מסירות הנפש של מרן זכר צדיק לברכה כדי להגדיל תורה ולהדירה מרן לא ראה בהצבעה בבחירות או בהשתתפות בבחירות, לא ראה איזו זכות דמוקרטית, ראה בזה חובה הלכתית, כי כל גופי התורה תלויים בהצבעה בבחירות. יש אדם שלפעמים אומר, מה לי לטנף את הידיים שלי בפוליטיקה? הרי מהי הפוליטיקה? השקר והחנופה התחתנו ביניהם ונולדה הפוליטיקה. זה תולדה של השקר והחנופה. האדם אומר, מה, אני צריך לטנף את הידיים שלי בזה? והוא צודק. אין לנו עסק בפוליטיקה, אבל כל גופי התורה תלויים בעניין הזה. זה לא רק מי יפנה את הזבל ומי יתקן את המדרכות, זה לא כמו לבחור ועד בית. ההצבעה בבחירות יש לה השלכות משמעותיות מאוד על כל חיי הדת, על כל חיי התורה בעיר. אם זה בתי כנסת ובתי מדרש ומקוואות טהרה ותלמודי תורה וגני ילדים וכוללים, כל הדברים האלה הם תלויים בהצבעה בבחירות, אפילו שזה בחירות לרשויות המקומיות. מרן זכר צדיק לברכה היה סוגר את הספר שלו ומוסר את נפשו על הדבר הזה. יש מעשה שלא הרבה יודעים, אבל אני אספר לכם, כשמרן זכר צדיק לברכה לפני יותר משלושים שנה התחיל את הקמת תלמודי התורה וגני הילדים, היה מצב קשה מאוד. היו גני ילדים שהילדים נשלחו שם. היו לומדים שם, אספו אותם מכל הארץ. אבל כשהיו רוצים לעלות לבית ספר יסודי, רוצים לעלות כיתה א', לא היה כיתות, לא היה איפה לשכן אותם, לא היה איפה לשים אותם. וזו הייתה צרה גדולה מאוד. כי עד שאוספים אותם, עד שמכנסים אותם, ואז תשתפכנה אבני קודש בראש כל החוצות. אין איפה לשים אותם, אין כיתות איפה לשכן אותם, אז הם חוזרים, מתפזרים לכל רוח, הולכים לבתי ספר לא דתיים. המרן היה בצער גדול. עד שהוא אמר אני מוכרח לפגוש את שר האוצר מי היה שר האוצר בזמנו? היה שמו אברהם בייגה שוחט היה איש מפלגת העבודה מן הסתם חלק זוכרים אותו איש המערך אברהם בייגה שוחט הוא היה שר האוצר ומרן שלח שהוא רוצה לפגוש אותו בשביל לסייע לתלמודי תורה לבנות כיתות איפה ישימו את כל הילדים אמר לו שר האוצר אני אבדוק עוד שבועיים אני אבוא לפגוש את הרב ואני אשיב לו תשובה. חולפים שבועיים, בבוקר של הפגישה עם שר האוצר, מרן זכר צדיק לברכה קם, סובל מכאבים חזקים מאוד בחזה, משתעל, מתנשף, לא מצליח לדבר, בקושי מצליח לנשום. מיד בני הבית אמרו, צריך להבהיל אותו לבית חולים, אי אפשר להשאיר אותו בבית, צריך לקחת אותו לבית חולים. אמר מרן, לא, אני בשום אופן לא מתפנה לבית חולים. כולם יודעים שאצל מרן הציות לרופאים היה ערך עליון. לא היה דבר כזה, לא לציית לרופאים, לא לשמוע בכל הרפואה. אבל הוא אמר, לא, אני לא יכול עדיין לצאת. אמרו לו, מה קרה, כבוד הרב? הוא אומר, בשעה עשר צריך להגיע שר האוצר, ואני מחכה הרבה זמן לפגוש אותו. ואם אני אדחה עכשיו את הפגישה, מי יודע אם הוא יסכים לפגוש אותי. עבר זמנו, בטל קורבנו, אני אפסיד. אני מוכרח להשתתף בפגישה. בשעה עשר, מגיע שר האוצר, רואה מרן לא במיטבו, בקושי מדבר, לא נושם, משתנק, משתעל. אז הוא אמר לאנשים בבית, הוא אמר, מה הבאתם אותי לרב במצב כזה? אמרו לו, מה נעשה? אין עצה ואין תבונה, הרב דרש בכל מחיר לקיים את הפגישה. אז אמר לו שר האוצר למרן, אמר לו, כבוד הרב, אני רואה שזה אי אפשר, לא... אי אפשר לנהל משא ומתן ככה, אי אפשר לעשות אה, דין ודברים. אני אתן לכם 441 כיתות לתלמודי תורה. הרב מסכים על זה? הרב לא האמין למשמע אוזניו. 441 כיתות? כל כיתה שווה הון עתק. אמר, ודאי, אני מסכים. שמח מאוד ובירך את שר האוצר וכל הברכות שכתובות בתורה. אמר לו, אני קורא עליך. תיתן אמת ליעקב, חסד לאברהם. ברוך הבא, כבוד הרב. שר האוצר היה לפני שלושים שנה אברהם ביגה שוחט. ומרן ביקש אותו שייתן כיתות בשביל התלמידים של התלמודי תורה. לא היה כיתות, לא היה איפה לשכן אותם. באותו הבוקר של הפגישה עם שר האוצר מרן התעורר עם כאבים חזקים מאוד בחזה, לא היה נושם, לא היה יכול לדבר, מתנשף, משתנק. שר האוצר ראה ככה, אמר לו, כבוד הרב, אני אתן לכם 441 כיתות. והרב שמח מאוד, אמר לו, אני קורא עליך, תיתן אמת ליעקב, חסד לאברהם. אמת, בגימטרייה, 441 כיתות. חסד לאברהם, זה אברהם בייגה שוחט. והייתה שמחה וצהלה יוצאת מן הכלל. מיד אחרי הפגישה הבהילו את מרן לבית החולים והוא היה שם ימים ארוכים היה מוטל בין שמיים וארץ במצב קשה מאוד גם הרופאים אמרו צריכים תפילות צריכים רחמי שמיים באותו הערב הרבנית עליה השלום הייתה עדיין בחיים הייתה בבית יחד עם הקלה שלה שתיבדל לחיים הרבנית יהודית אמרה לה תשמעי בעלי הרב עובדיה באמצע הדרך. עוד לא עשה כל מה שהוא יכול לעשות, עוד לא פעל כל מה שהוא יכול לפעול. הנה, רק היום הוא הביא 441 כיתות לתלמודי תורה. עדיין הוא לא השלים את המהפכה שלו. אז היא הרימה את הידיים שלה לשמיים. אמרה ריבונו של עולם, בעלי הרב עובדיה עוד לא סיים את התפקיד שלו. אם גזרת עליו לקחת אותו מן העולם, קח אותי במקומו. קח אותי במקומו. ככה היא אמרה. כמה שבועות אחר כך, ערב חג השבועות, הרבנית קיבלה אירוע מוחק. שלושה חודשים אחר כך, בי"ט מנחם אב, היא נפטרה לבית עולמה. זה היה בדיוק לפני שלושים שנה. ומרן זכר צדיק לברכה היה מספר את הסיפור הזה כמעט בכל שנה, באזכרה של הרבנית. ומוריד דמעות, הוא אומר, תראו איך הרבנית מסרה את נפשה בשביל התורה שלי, איך היא מסרה את נפשה בשביל תלמודי תורה, בשביל להגדיל תורה ולהדירה. כי אם אין גדיים אין טיישים. לכן, אל יקל בעינינו העניין הזה של הצבעה בבחירות זה המשך המפעלים הכבירים של מרן כדי להגדיל תורה ולהדירה כדי לזכות את הרבים והזכות הזו, המצווה הזו היא מגן וצינה בעדנו ובעד חיילינו העומדים על המשמר שהקדוש ברוך הוא ישמור צאתם ובואם לחיים טובים ולשלום ובעד כל השבויים וכל החטופים ובאו ציון ברינה ושמחת עולם על ראשם לחיי ידידנו רבי יעקב שאירגן את היום הנפלא הזה לחיי כבוד מורנו ורבנו הרב שליטה וכל הקהל הקדוש הזה וכן יהי רצון ונאמר אמן